אנחנו מתקדמים עם סטטוסקופ. הנתונים הבאים שתראו על המפץ הפוליטי של השבוע האחרון, נתונים שמגיעים אלינו באדיבות חברת ויגו, מוכיחים שהתקשורת לא משקפת את מה שחושב הציבור, כמה מפתיע, אבל לא משקפת גם את מה שקורה ברשתות החברתיות. גם לא מפתיע, וגם מזה תוכלו להשיג דבר או שניים. הנה הכתבה שערך עמיתי כנר. זה בטח לא יפתיע אתכם אם נספר שזהו האיש עם היקף האזכורים הגדול ביותר ברשת במפץ הפוליטי של השבוע האחרון. אנחנו מהיום עוד הפעם שותפים חדשים ישנים. 27,000 אזכורים יש לאביגדור ליברמן ברחבי הרשת, 1,000 יותר מלנתניהו, 7,000 יותר מליעלון עצמו, יותר מכפול ליצחק הרצוג. עברנו תקופה לא קלה, אבל אני שמח שהסיעה מתכנסת בהרכב מלא. הבהרתי הבוקר כי תם ונשלם, השלב הזה מאחורינו. תכירו את הפוליטיקאי הכי מושמץ ברשת בשבוע האחרון. 8% מהגולשים הביעו כלפיו ביטויי אהדה, 92% מתחו עליו ביקורת. בשמאל אומרים שהרס את המפלגה, מכנים אותו לוזר וקוראים לו לפרוש. בימין לועגים לו וטוענים שהוא יריב לא ראוי. שר הביטחון לשעבר התחיל את המפץ הפוליטי עם נתונים גרועים. גם עכשיו, אולי בניגוד לחיבוק בתקשורת, ברשת לא הולך לו קל. רק 33% מהגולשים מועדים אותו, 67% מתחו עליו ביקורת. אנחנו בעיצומם של מהלכים להרחבת הממשלה. אני חושב שהקואליציה הרחבה יותר תעזור לנו לעמוד באתגרים רבים. רוב הגולשים, כך עולה מהנתונים, טוענים שראש הממשלה נתניהו לא פחות מגאון פוליטי. 65% מהגולשים מועדים אותו, 35% מותחים עליו ביקורת, קוראים לו שחצן, נוכל, שקרן ועוד. אפשר כבר לומר, אדוני שר הביטחון? בוקר טוב, אפשר להגיד. אז כן, זהו הפוליטיקאי האהוד ביותר ברשת. 83% מהגולשים שיבחו את ליברמן בדרך זו או אחרת, 17% בלבד מתחו עליו ביקורת. למי שהיה צריך עוד הוכחה, רשת החברתית בישראל ימנית. העיסוק הוא באמירות ולא במעשים, בטווח הקצר ולא בהשפעות לטווח ארוך. זה אולי מסביר מדוע גם הפוליטיקאים הישראלים פועלים באופן זהה.